חרושת שמועות ומצור של צלמי פפרצי על שדה התעופה בן גוריון, אתמול בערב זה סוף סוף קרה, והזוג המלכותי בר רפאלי ולאונרדו דיקפריו נחת בישראל בטיסה פרטית מאמן שבירדן. 3.5 שנים לאחר ביקורו הקודם בישראל, דיקפריו חזר אמש לביקור שלישי, אם לוקחים בחשבון את הגיחה הקצרה שלו לכאן בשבוע שעבר. הזוג שמנסה בעקביות לשמור על הפרטיות שלו עשה הכל כדי להימנע מתמונת פפרצי משותפת. על פי דיווחים שונים בשדה המתינו להם 2 רכבי ואן גדולים, כאשר רפאלי עלתה על אחד מהם ואילו דיקפריו על השני. השניים חזרו מטיול בין 8 ימים במצרים ובירדן, שם שהו יחד עם נעמי קמבל ובן זוגה המיליארדר הרוסי ולדיסלב דורונין, בפמליה שמנתה כ-11 חברים. ככל הידוע, קמבל ובן זוגה לא המשיכו איתם לישראל, אך מי שכן הגיע הוא שחקן הפמליה קווין קונלי ואימו של דיקפריו, ירמי לין. הזוג המשיך משדה התעופה הישר לסוויטה הנשיאותית של מלון דן, אותה הסוויטה בה שעתה עד לפני מספר ימים כוכבת אחרת, פמלה אנדרסון. למרות שהוא נמצא כרגע בתל אביב, דיקפריו השתתף בכנס של תעשיית הקולנוע האמריקנית שנערך אמש בהוליווד, באמצעות שידור לוויין שביצע צוות ישראלי מניידת שחנתה בכניסה למלון, ובהמשך נספר על הרעיון הזה בהרחבה. באמצעי התקשורת בישראל התפרסמו אתמול והיום ידיעות סותרות לגבי מהות הביקור הנוכחי של דיקפריו. העיתונאי ערן סוויסה פרסם במעריב השערה לפיה הביקור של בר וליאו, שכולל מפגש בין ההורים של השניים, מרמז על אפשרות של הצעת נישואין קרבה. ובהמשך לדיווחים הסותרים, יש ידיעות לפיהן הזוג יטייל הערב בירושלים או בצפון, ואולי הם בכלל יישארו בחדר בתל אביב. אנחנו מבטיחים להמשיך ולעקוב. המרדף אחרי בר רפאלי ולאונרדו דיקפריו נמשך אתמול במהלך כל היום והלילה, ואפשר כבר לסכם ולהודות שהשניים מקדימים את צלמי הפפרצי ב10 צעדים בכל פעם. לאחר שבילו את רוב שעות הבוקר במלון, יצאו אמו של דיקפריו, ירמי לין, וכוכב הפמליה קווין קונלי לביקור בירושלים, והטעו את צלמי הפפרצי שחשבו שהבחור עם כובע המצחייה הוא דיקפריו. בזמן שכל הצלמים רדפו אחרי הוואן שעשה את דרכו לירושלים, דיקפריו טייל בנחת עם רפאלי בקיסריה. בערב נצפו השניים כשהם מבקרים במרכז בטר פלייס של איש העסקים שי אגסי, שם בחנו את המכונית החשמלית שפיתח. בכניסה למלון תפסנו את אביה של בר, רפי רפאלי, כשהוא משוחח עם המאבטחים ומוודא שהם שומרים היטב על הבת ועל החבר מפני הפפרצי. שחקן הפמליה קווין קונלי שנקלע לכל המהומה עזב אמש את ישראל וחזר לארצות הברית. כתבנו רן בוקר שערב לשניים במהלך היום הצליח לחלץ ממנו משפט לאומה. היום פורסמו ידיעות לפיהן סיבת הביקור של דיקפריו בישראל היא רכישת קרקע להשקעה. מקורות סיפרו לנו היום כי מדובר ככל הנראה בקרקע במצפה רמון. בתוך כך השמועות על הצעת נישואים ממשיכות לתפוס תאוצה. לחדשות הבידור נודע כי רב שנחשב מקורב למשפחת רפאלי יגיע אמש לביקור במלון, ומחר בערב צפויה להתקיים ארוחה רשמית אליה יוזמנו חוג המקורבים של רפאלי ומשפחתה. מנגד פרסם הבוקר אס מגזין האמריקני כי לפי מקורותיו השניים אינם מתכוונים למסדת. דיקפריו ורפאלי ממשיכים לשתות בצלמי הפפרצי גם ביום השלישי לביקור של הכוכב ההוליוודי בישראל. אתמול חשפנו כאן את הכפיל של לאונרדו דיקפריו, אולי אחד מתוך כמה כפילים שמסתובבים ברחבי הארץ ומבלבלים את הצלמים. בזמן שהצלמים ממשיכים לערוב להם מחוץ למלון דן בתל אביב, שמועות תקשורת טוענות שהשניים מבלים את היום באילת. עד לשעות הצהריים היום, כמעט 72 שעות מאז שנחת בישראל, לא הצליחו הפפרצי לצלם ולו תמונה אחת שבה נראים השניים בבירור. ישנם צלמים שמחזיקים בידיהם תמונות רחוקות ומטושטשות של דיקפריו מטיול באתר בצפון הארץ, שעבורן הם דורשים סכומים של אלפי שקלים. בשל איכותן הירודה של התמונות אין גוף תקשורת בישראל שמוכן לשלם עבורן. דיקפריו אמור לעזוב את ישראל מחר, והמאמץ העיקרי של הפפרצי מתרכז היום בארוחת הערב שמארגנת משפחת רפאלי לאורח ההוליוודי ולחברי המשפחה. לחדשות הבידור נודע כי בין המוזמנים גם השחקן ציון ברוך, אחד מחבריה הקרובים של רפאל. אנחנו ממשיכים לבר וליאו. אתמול פרסמנו כאן כי ייתכן שנסיעתם של השניים לקהיר קשורה לחתונה המתקרבת של נעמי קמבל עם בן זוגה ולדימיר דורונין, שתתקיים בבירת מצרים בחודש הבא. לחדשות הבידור נודע כי רפאלי ודיקפריו אכן מבלים בקהיר במחיצתם של קמבל ודורונין, וכי גם אמו של דיקפריו הצטרפה לטיול הזה.
החבורה מתכוונת לחגוג במהלך הביקור שני אירועים, יום הולדתו ה-36 של דיקפריו וגם את יום הולדתו ה-48 של דורונין. כולם מתאכסנים כפי הנראה במלון ווינטר פלאס, אחד המלונות המפוארים ביותר בעולם. שם גם אמורה להתקיים חתונתה של קמבל בחודש הבא. נשאלת השאלה, האם המעורבות של בר וליאו בהכנות לחתונתה של קמבל ונוכחותה של אמו של דיקפריו במקום מבשרים על הצעת נישואים מתקרבת מצידו של השחקן? אנחנו מבטיחים להמשיך ולעדכן. הכוכב ההוליוודי ליאונרדו דיקפריו הגיע אמש לביקור חשאי בישראל, וגם 24 שעות לאחר שנחת עדיין יש ערפל סביב פרטי הביקור שלו. רגע לפני שמטוסו הפרטי של דיקפריו נחת כאן, עוד הספיקה בר רפאלי לבלות עם חבריה נועם טור וציון ברוך במסעדה, אבל אפילו להם היא לא סיפרה שבן זוגה בדרך לישראל. לאחר נחיתתו של דיקפריו ערבו לו צלמי פפרצי מתחת למגדלי W, שם נמצאת דירתה של רפאלי, אך אז נפוץ השמועה שהשניים נמצאים בכלל בבית המשפחה בהוד השרון, וצלמי הפפרצי שינו כיוון. כמו בביקורו הקודם של דיקפריו בישראל לפני 3.5 שנים, גם הפעם דואגים הכוכב ובת זוגו להסתתר מהצלמים. בביקור הקודם רדפו אחריהם צלמים רבים בניסיון להשיג תמונה ראשונה משותפת של השניים. הפעם כבר מדובר בצלמים בודדים. הבוקר הופצו שמועות לפיהן דיקפריו ורפאלי עזבו את ישראל וטסו יחד לקהיר על מנת לחגוג שם את יום הולדתו ה-36 של הכוכב, שיחול ביום חמישי הקרוב. לחדשות הבידור נודע כי רפאלי אכן ביקרה בשגרירות מצרים בסוף השבוע, שם סדרה לעצמה אשרת כניסה למדינה. לא ברור אם בני הזוג אכן נסעו לקהיר או שהם עדיין בבית משפחת רפאלי, אבל הנה מה שעשויה להיות הסיבה האמיתית לנסיעה של הזוג למצרים. היום התפרסמה ידיעה באתרי אינטרנט בעולם, לפיה החברה הטובה של בר רפאלי, נעמי קמבל, תנסה לבן זוגה האוליגרך הרוסי ולדיסלב דורונין באחד המלונות המפוארים בקהיר, הווינטר פלאס. אנחנו מעריכים שהנסיעה של ליאו ובר קשורה לחתונה הזו, שאמורה להתקיים על פי הפרסומים רק בחודש הבא, אבל ייתכן שהוקדמה כדי למנוע סיקור תקשורתי.